לגמור. בסוף כל אחד צריך לשבת עם עצמו, כי אני גם לא מאמין שתזכרו בדיוק מה מרחק בין סוגי זרעים ומה קורה באילנות, אבל מודעות לעניין הזה. ועכשיו במסגרת לימוד הלכה, אנחנו בדרך כלל מתרכזים באורח חיים, אופן טבעי, תפילין, ציצית, שבת וכו', אבל יש גם את הנושאים האלה שהם לא אורח חיים. כליים, כשרות כמובן, שביעית, חושת שמיטה, מעבר למה שדיברנו עכשיו, חשוב להכיר את הדברים. טוב, לגבי כליים, קודם כל כידוע זה חוק, אבל ספר החינוך כותב שמעבר לזה שזה חוק, אם באמת מה הבעיה בצמר ופשתים, ירק ליד ירק, מה קרה עם שתי ירקות גדלים אחד ליד השני, אנחנו באמת לא מבינים מה הנזק. אז באופן כללי הספר החינוך כותב שחשוב לתורה שכל מין יתפתח באופן עצמאי, שלא ירבוב בין המינים, לא כלי בהמה, לא כלי אילן, לא ירבוב של השורשים או של הזרעים, של הקרם והירק, או הצמר והפשתים, צמר זה מהחי, פשתים זה מהצומח. חשוב מאוד, יש פה אמירה, אני חושב, חשובה של התורה, שתת לכל אחד המקום שלה. גם במערכת של הטבע, ודאי ודאי במערכת האנושית, שכל אני בריאה וחברי בריאה, ואין בריאה נוגעת בחברתה כמלוא נעימה. חשוב, יש פה כיוון חשוב. טוב, כשמדברים על כליים, אנחנו מדברים למעשה על ארבעה סוגי כליים, בגדול, שסוג אחד מתחלק לשתיים. אחד זה כלי זרעים, סדחה. שתיים זה כלי אילנות. שלוש זה כלי הכרם, ששלושתם זה במערכת הצומח. הכליים השלישי זה בהמה. והרבי זה בגד, ולכל התורה קורא כליים, אכלאה, ערבוב. אז אנחנו פשוט נעבור על זה מהר עם כמה דברים מעשים. דבר ראשון, כלי זרעים. התורה אומרת, צדך, כן, הפסוק אומרת, חוקותיי תשמורו, בהמתך לא תרבה הכליים, זה אחד. צדך, לא תזרע כליים, שזה גם כולל גם שדה וגם אילנות, וגם כרמים באיזשהו מקום. ובגד, כליים שעטנז, לא יעלה עליך. התורה במקומות אחרים משלימה, אבל באופן כללי הכל בגדר כליים. אז הכליים הראשון זה כלי זרעים, צדך לא תזרע כליים, מה זה כלי זרעים? אחד. זריעת שני סוגי ירקות, לא משנה איזה מין, איזה מה. הדוגמה שכבר שפעם דיברנו עליה פה, יש כל מיני, היום יש מאוד אופנתי בארץ, אנשים לוקחים כאלה עדניות, יש גם שאלה של שמיטה, אבל בלי קשר לשמיטה, יש להם בגינה, בבית צריך ממש, ליד החלון של המטבח, יש להם צמחי תבלין, מדי פעם לוקחים ושמים באוכל. אז פה יש כמה שאלות, זה דבר מאוד חיובי ויפה, אבל קודם כל בגידול לראות שאין פה כליים. ופה כדאי את המרחק, טפח וחצי, צריך ש-15 סנטימטר בין סוג לסוג. עכשיו, גם כשהם במרחק 15 סנטימטר, כשהם מתפתחים, העלים מתחילים לגוע אחד בשני, רצון ליצור הפרדה. זאת אומרת, מה קורה בשורשים, אנחנו לא מתעסקים, אבל גם אחרי שהרחקנו, לראות שהעלים לא נוגעים אחד בשני. גם העלים 15 סנטימטר? לא, רק שלא יגעו. ברגע שזרעתי, שדדתי את המרחק טפח וחצי, הכל בסדר. רק לשמור שהעלים לא... לא, מה יכול להיות עם העלים? לא, זה ריבוב. אם העלים של הננון, נוגעים בעלים של הכוסבר, אז זה מתרבב. אז שמים מין מחיצה או מרחיקים אותה. אבל רק שלא יגעו. אם כבר אתם מדברים על העדניות, השאלה השנייה זה תרומות ומעשרות. אי אפשר לקחת ולשים במראה, כי צריך להפריש תרומות ומעשרות, בלי ברכה, כי זה מצב מנותק וזה בתוך בית, אבל צריך להפריש. בעיה שלישית זה חרקים. אם אנחנו לא יודעים להתמודד עם חרקים, אז החרקים פשוט לא מחכים, הם פשוט מגיעים, הם תוקפים, הם צריך להבין שהחרק הוא לא יצור רע, הוא רוצה לאכול. זה המזון שלה. אולי ניתן לו מזון אחר, זה יניח לנו, אבל אנחנו לא מאפשרים לו, זה פשוט אוכל את האוכל שלנו. והקדוש ברוך הוא ברא להם מנגנוני הסוואה מעולים, שרובנו לא רואים אותם, אבל הם שורצים, קיימים, בוודאות, כבר דיברנו על זה. אז גם אחרי שאנחנו בתרנת בעת הכליים ובעת התרומות ומעשרות, כשאנחנו רוצים לאכול אותם צריך לראות שאין להם חרקים. אז אם זה בתה, אז יש את כל המערכות הסינון, יש את זה פה בישיבה, נכון? את הסינון הזה. אם זה ממש תבשיל, אז צריך לראות שאנחנו יודעים לנקות, אם לא, אז פשוט אי אפשר לאכול אותם. אין פתרון לחרקים, מי שלא מבין בזה, מי שלא יודע לנקות, לשטוף, להשרות, לבדוק. יש אולי חלק מעונות השנה, עכשיו למשל זאת עונה יחסית טובה.
בגלל הקור. אבל יש עונות שהן פשוט שפרים ורבים. בקיץ יותר, לא? בעיקר באוויר נקטר, במעבר. אני אספר לכם שכרגע המון המון חרקים יושבים בשדות החיטה, נקרא פה באזורים שלנו בדרום, וברגע שהחיטה כבר מתחילה להיות צהובה, הם משנים, זה חרקים ירוקים. הם מחפשים את הירוק, ואז הם מתלבשים על כל החסות והסלרי והצמחי תבלין שיש בבית. בעיקר בתקופות המעבר, לקראת פסח. אז הכל פורח, באביב, כולל החרקים. תראו לי שזה אחד רב שמתעסק הרבה עם עושה של גידול חרקים, רצה להמחיש לשומע הרצאה את הכמות של החרקים, לקח איזשהו צמחי תבלין שגדלים בשטח פתוח, לקח לוח פורמייקה לבן, בא עם העלים האלה, אני גם ראיתי את זה פעם בעיניים. נתן כמה חבטות, אנשים רואים בשוק. הוא אומר, אתם רואים? הכל בסדר, נכון? לא רואים. פתאום אתה רואה, ככה, כל שמתרוצץ. שנה שעבר הרב עשה לנו את זה פה עם הלננה. כן, גם יצא לנו. אבל לא הוציא מסה. ארטישוק, מי שאוכל ארטישוק, לפני שאתם מבשלים אותו, לדעתי אפשר להתמודד איתו, תחבטו ככה בקיור באיזה קיר, גם יצא לכם שם כמה וכמה מהלכים. כמו שקרובית זה דבר בעייתי, לא? קרובית מאוד בעייתי, כי הם לא יצאים, הם פשוט נמצאים שם בפנים והם לא יצאים. שום דבר לא... אלא כן, קונים סנפורס, חברת סנפורס, אני יודע שסוד סוד פרסומת, אבל היא עוברת בדיקות של הרב של תנועה, וזה נקי. כל מוצרי סנפורס, קרובית, ניצני קרוב, כל אלה, אפשר לאכול אותם. אבל שטח פתוח, גם קרובית שיטת גוש קטיף, אין הרבה, כי קשה מאוד לגדל. כי הם פשוט החרקים שם בפנים, קשה מאוד להתמודד. אבל כאילו, איך יודעים מה לאכול? בקרובית יכולים, כאילו, אם אני קונה ממקום מסוים. לא, צריך לקנות גידול מפוקח. סקט שכתוב עליה גידול מפוקח מחרקים, מה שנקרא שיטת גוש קטיף. ואז גם לראות מה כתוב על הסקט, ואני אומר לכם, בכל מקרה להשרות עם סבון כלים ולשטוף, בכל מקרה, מה שלא יהיה. על מה? על כל הירקות האלה. כתוב על החבילה רק לשטוף. אני ממליץ לכם גם של הריסוס, גם של הבריאות. סכנת החמירה מאיסורה, יש חומרי הדברה, אבל זה לא סתם יצא נקי. אין פטנטים בעולם. יצא נקי כי הם רסיסים. אז אומרים שפחות וזה מבוקר, כולם מרסיסים, זאת אומרת, אין חקלאי שלא מרסיס. אז זה בכל מקרה, שווה לשטוף. את כל הפרות, כל הירקות, לשטוף עם סבון. ריסוס וגם להוריד את ה... יש אפילו זבובונים שנתפסים בירק אחרי שהוא נקטף בכלל, אחרי שעברת בדיקות מעבדה והמשגיחים אמרו שהכל בסדר. סתם, בדרך לסופר או משהו, אפילו בבית. פותחים אותו, אז זבובון נופל אליו. אנחנו לא שותים, השטיפה היא תמיד מועילה. טוב, אז אמרנו, נחזור לכליים, גם בתוך כלי, כמובן בגינה, להקפיד על נושא של טפח וחצי. הלאה, כלי אילן. אמרנו שבמערכת הצומח יש לנו שני איסורים. עכשיו אילנות, אין בעיה לשתול שתי אילנות אחד ליד השני. אם אדם, לא יודע, כמובן זה לא חכם, אבל אם הוא רוצה, לשים עץ תפוזים ליד עץ הפרסקים, שירב לו. הבא באילנות זה הרכבה, שזה תעשייה שלמה שקיימת היום בעולם. היום אתם יודעים שיש מלא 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 זנים של פירות, רובם זה הרכבות. כל מיני, ממש, כמעט כל מגדל, אפילו את הדימיון הפרוע שלו, עם מרכיב, רימה זוהי, אני פעם הייתי, חדעתי לזה, זה לא יומן. אכלתי פעם, ענבים בטעם מנגו. כן, דווקא ענבים יחסית... בכלל, שבעת המינים זה הרי המניה של להרכיב, זה בדרך כלל לחזק את התפוז, חוש לך, שדברים כאלה. ושבעת המינים שיש תמכה מהמרד ישראל הם חזקים, חיטה, סורה, גפן, תאנה, יוצאים מאוד חזקים, לא נוגעים בהם. הרכבות זה בעיקר מישמישים, מפרסקים, אגוזים, פיקנים, לא יודע, כל מיני מישמיש על אגוז. ממש, ככל שיד הדמיון של החקלאי עובדת, זה משהו יחסית פעולה טכנית פשוטה. לוקחים מעץ, יש לו מערכת שורשים וגזע עמיד, קורטים אותו, מלבישים עליו את העץ שאתה מעוניין בו, שאתה חפץ בעיקרון, אתה רוצה שזיף, אתה מלביש אותו על, סתם אני אומר, על אגוזים, לא יודע מה, וזו, אתה מקבל שזיפים קצת בטעם שונה, לא יודע, טעם אגוז, אבל אתה מקבל מערכת שורשים חזקה וגזע חזק. זה ממש, תוך זמן קצר,
הרוכב מתלבש על הקנה, מתאחר אותו, מצמיח. זה בא לאכול אותם אחרי שמישהו הרכב אותך. זה נקרא פה באמת הרמב״ם. כלי העליונות הרי בחמלה שנאמר, שדך לא תזרק אליים. כן, למרות שמדובר על שדה, אבל חז"ל לומדים אילנות. כיצד? המרכיב אילן באילן. כגון שהרכיב איחור של תפוח באתרוג. כן, הרמב״ם נותן דוגמאות מאוד מצויות. הכל, או אתרוג בתפוח, הרי זה לוקה מן התורה בכל מקום. זאת אומרת, זה לא קשור גם לארץ ישראל. מי שעושה את הפעולה הזאת, לוקה. חיי המלכות. בין בארץ ובין בחוץ לארץ. וכן המרכיב ארג באילן או אילן בארג, זה פחות מצוי, לוקה. כן, ואז הרמב״ם מוסיף דבר מאוד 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 חשוב. ואסור לישראל להניח לנוכרי שהרכיב לו אילנות כליים. סליחה, אני טועה, התכוונתי על ההמשך. לא, התכוונתי לזה, סליחה. הרעיון הוא שגם אם לא אתה עשית את פעולת ההרכבה, זה נעשה על ידי מישהו אחר, אתה לא מאפשר את זה. תמיד אומרים, אפשר על ידי גוי, אז זה לא אומר שהפועל שלך, זה בדרך כלל מה שקורה את זה לחקלאים. כשהפועלים עושים את העבודה, זה פתאום נהיה מותר. עוד דבר שלא הבאתי פה, אולי נקרא את ההלכה ברמה, כן, גם פרק א', מי שזרה, יש פה חסר מילה, כלי זרעים כליים, וכן המרכיב, מה שאותנו מעניין, אילנות כליים, אף על פי שהוא לוקה, כן, בן אדם בעוונותינו הרכיב, כמו שאמרתי לכם, הרבה מאוד פירות שאנחנו אוכלים היום, ומהרכבה אסורה, אין על זה השגחה, אין חנות פירות שכתוב שם, רבנות זה וזה, מודיעים בזאת שהפירות האלה לא גדלו באילן מורכב. זה קיים באחוזים מאוד מאוד גבוהים. זה בעיה, אבל זה קורה. הרי אלו מותרים באכילה. ואפילו לזה שעבר בזרען, שלא נאסר, אלא זריעתן בלבד. אותו דבר כלי זרעים. אתם באים למשפחה שיש להם צמחי תבלין בתוך הדנית, ואתם רואים שיש שם בעיית כליים כזה צפוף, זה בעיה של הזורע. אתה מותר לך לאכול את זה. אתה לא צריך להגיד, אני לא אוכל את זה כליים, כי בדיעבד המוצר הזה מוצר באכילה. יותר מזה, מותר איתה איחור מן האילן שהורכב כליים ולזרוע מזר הערק שנזרע כליים. כן, יש לך שכן עם עץ מישמיש יפה, אתה יודע שהורכב אותו, אין בעיה, אתה יכול לקחת ענף, רק להשריץ את זה אצלך ולגדל עץ מישמיש. אבל זה הסיבה שתראו פרשזיף? פרשזיף זה כאילו... כבר אמרתי פרשזיף, פרשזיף זה נקטרינה. זה הפרסק. נקטרינה זה הפרסק בלי שערות. זה זן של... יש גם הנדסה גנטית, הנדסה שלמה שעושים. זה לא הפרשק. אבל הנדסה גנטית זה לא כליים בכלל. נכון. לא, אני אומר, מעבר הנדסה גנטית, יש חקלאים, זמן הוא החופשי, יש להם כל מיני רעיונות, לא צריך להיות פה איזה מלומד, פשוט עושים רכבות. אין לי אם זה בעיה של מחזק ידור בעבירה? בדיוק. זה המשפט של הרבה שרציתי להגיד. אנחנו היום בבעיה רצינית, כי היום כל חקלאי שעושה הרכבה אסורה, ידע שאין לו בעיה. אם הוא יגדל אורלה, הרבנות תעלה עליו, לא תאפשר לו. היום ברוך השם כמעט ואין אורלה בשווקים, יש פיקוח ממש. אבל איך הוא יכול... שמה? איך אפשר לדעת אם זה... איך מישהו בא בחוץ יודע אם זה אורלה או לא? יש פיקוח. כשאדם שותל יש משרד החקלאות, ידענו אבל סתם לוקח דונם שותל... יש הקצאות, המדינה צריכה לעקוב אחרי זה, שלא יותר מדי לימונים ולא יותר מדי מנגו. יש מדריכים חקלאים, יש תצלומי אוויר, יש משגיחי כשרות, ממש, הרבנות מרושתת. עכשיו כל חקלאי שרוצה לשווק לכל הרשתות היום, ברוך השם, שופרסל כל אלה, צריך אישור אורלה. כשיש אישור אורלה צריך שיהיה לו משגיח שמגיע כמה פעמים בשנה לראות מה קורה בשטח. זה ממש, היום זה, ברוך השם, זה עובד יפה מאוד. ברשתות אין אורלה, כל חנות שכתוב עליה כאשר ללא חשש עולה, 100% בסדר, וזה רוב, ברוך השם, רוב הבתי עסק היום יש להם קשורים. נדבר על עולמות אירועים, בתי מלון, שמקבלים פירות, תביא אישור עולה. אז יש משגיחי שטח שמסתובבים, והכל רשום, וזה עובד מאוד מאוד יפה. אז זה נכון. לגבי כלי אילן... בשוק זה יותר בעיה. בשוק זה יותר בעיה. זה מה שאמרתי פה פעם, שכל העולה שקיימת, נקרא לדוכנים ללא הכשר, למרות שהוא יספר לך סיפורים, מתנובה וזה, ושם אחוזי העורלה הם מטורפים. זאת אומרת, אם בכל הארץ יש 0.5% עורלה בתפוחים, אז בשווקים יש 30%. כי 0.5% הזה הגיע לשווקים. כן, לא, כל הדלתות חסומות בפניו, אז בשווקים יש 30% ובסופרים יש 0.1% אולי, משהו. חופר לגבי כלי אילן זה באמת בעיה. דעתי אתה צריך להתכוון שההחלטה
ציבורית, שאנחנו לא מוכנים ליהנות מעוברי עבירה, למרות שבפועל הפרי מותר באכילה, ואנחנו דורשים לאכוף את הנושא של כליים, שהחקלאי לא ירכיב מין בשינו מינו, יש דברים שמותר להרכיב. כל מה שזה לא נעשה, אנחנו נהנים לצערנו מייסורים, אתה צודק, אבל תכלס הפרי מותר, אז אי אפשר לאסור אותו. טוב, נראה מהר. עוד דבר שרציתי להגיד לגבי אסור להניח לנוחי, יש גם איסור לקיים כליים. אתה מבין, בין אם השתלה רוצים לקנות משמיש. לא בא, עץ מוכן, אתה לוקח אותו, אתה צריך לוודא עם המוכר שזה לא מורכב. אם זה מורכב, אתה בעצם מקיים אותו, כי אתה לוקח אותו, שותה אותו באדמה, משקיע אותו, זה אסור. אז כל מה שמותר זה הפרי, בתור צרכן שאוכל, אבל העץ עצמו אסור, אסור לטפל בו, אסור לשתול אותו. לא תמיד גם אחר יודע, אבל כאילו הוא מקבל אותו. אפשר לראות. זה שתי סוגים שונים. רואים את ה... לא, בדרך כלל אתה רואה למטה, אתה רואה כאן יוצאים חזירים כאלה. עלים שונים ממה שיש למעלה. אפשר לראות את זה בקלות. וגם אחרי שאתה שתו בגינה, פתאום אתה מגלה שלמטה מתחילים כזרם. זה שני גופים, זה גוף זר כזה, זה משהו שהתלבש. זה, אפשר לראות את זה. או לחילופין, יש להם משתלות שיש להם אישורים. שזה גם מאוד מאוד חשוב. אתה בא למשתלה, אתה אומר, אני רוצה אישור על העולה. הוא אומר לך שיצא בן שנתיים, תביא לי אישור, כי אני רוצה להרוויח, אני רוצה לשים אותו בגינה, לחכות רק שנה, ולא להתחיל מאפס. אז זה מביא לך אישור על העולה, שרב בא ובדק, והעץ הזה אחרי בן שנתיים, הוא היה לקרקע וכו'. אתה מביא לך אישור שזה לא מורכב, ואנחנו מעודדים את, את בעלי המשתלות לקנות מנשים שמקפידים על ההלכה, ואז מגדילים תורה ומאדירים אותה. דיברנו פה על הסוכריה שהילד של את אבא שלו ומגיד היבואן. אז גם פה, זה ממש אחריות שלנו, לבוא לקנות הציצים ושמיטה, זה פשיטה. אתה שואל אותו, זה עם אישור? זה ברור, אחרת אסור. פרחים, אסור. זה יכול להיות שנשתל בשנת שמיטה פרחים באדמה, זה ממש איסור תורה. כל שאלה כזאת וכל חיזוק כזה, זה משבח את כל המערכת. טוב, הדבר נוסף זה כלי בהמה, שזה גם מתחלק לשתיים, ארבעה. יש אצלנו מקומות שמרביעים מין בשינו מינו, או הדבר הידוע לאותו חוש בשום וחמור יחדיו. דבר אחרון, אני רק טיפה רוצה להתעכב עליו, יש לי פה צילום של מאמר, מי שרוצה שיקרא אחר כך, עושה ששעטנז. תורה מדברת על צמר ופשתים, בגד כליים שעטנז לא עלה עליך. אומר הרמב״ם. סליחה, לא, אין לנו פה רמב״ם? לא, זה טקטי בטעות, זה רמב״ם שצריך לפניכם. טוב, יש לי פה מאמר, רוצים לצלם אותו? נקרא אותו ביחד. יש אתר באינטרנט שנקרא שטייגר. יש שם כל מיני נושאים למדניים וחידושים בעולם התורה. אז מעלים למודעות נושא שעשה שעתנז. יש שם מעבדות בכל הארץ לבדיקת שעתנז. וכמו שאנחנו בגדים מיוחדים, לא ג'ינס, חוצה רגילה, כל מיני מעילים מיוחדים הזה. ברוך השם יש היום יותר ויותר חנות שיש אישור שעטנז, תורה לתווית של הבגד, אישור שעטנז, בעיקר מעילים חליפות וכאלה, ואם לא, שווה לבדוק. זה עולה כמה שקלים, אבל זה מוריד לנו הרבה כאב ראש. ושוב, כל צרכן כזה שבא לחנות ואומר, אני קונה מעיל ואני רוצה שיהיה לי אישור על שעטנז, אז הבעל החנות מתקשר לספק שלו, והספק מתקשר ליצרן. היצרן אומר, טוב, הבנתי, הדתיים האלה משלמים אותי, דורשים אישור, אני מתחיל להכניס פיקוח בנושא שעטנז, אני מוציא את הפשטן, אנחנו יכולים לזכות... טוב, מה שנתוני פה בהתחלה, אנחנו כמה לא נקרא את הכל, קודם כל זה לא מאמר מדעי, אני לא יכול להגיד לכם שכל מה שפה זה בדוק, אבל שווה לשמוע. קודם כל מה שהם טוענים שרוב ענף הטקסטיל זה מיובא, זה ידוע. גם מפעלים שהם ישראלים, בגיר וכאלה, הם כבר לא מייצרים בארץ, הם יושבים כל יומיים על מגבות ערד ומפעל כזה או אחר. היום זה לא כלכלי לייצר טקסטיל בארץ, כי ענף הטקסטיל זה אנשים עם ידע מאוד מאוד נמוך, זה לא דורש מידע מה, וברגע שמשלם הרבה כסף,
אז הבגדים מתעקרים, זה לא כלכלי. אז הרבה מאוד נפעלים בארץ נסגרו, המותג הוא ישראלי, אבל הייצור הוא מחוץ לארץ. דרך אגב, גם כלים, יש מפעל שנקרא סולטה. אני חושב שהוא יושב ביוקנעם. זה מפעל ישראלי, אבל הייצור הוא בטורקיה. זה צריך להטביל את הסיר. זה פשוט מיוצר על ידי גויים. זה שהבעלים הם ישראלים, זה לא מעניין אותם. מפעל מיוצר בטורקיה על ידי גויים, צריך להטביל אותו, למרות שהוא ישראלי. אז גם הבגדים אומר שהרומי הוא בא ממזרח, מערב וכו'. הוא אומר משפט, אני דעתי צריך לבדוק אותו, אבל לפחות בגדים מסוימים, אתם רואים בפסקה השנייה, בתהליך ייצור הבגדים משתמשים רוב היצרנים בחוטי הפשטן. חוטו של הפשטן מסייע לייצוב הבגד, והוא ישמש כחומר רב עזר לתעשיית הבגדים. זאת אומרת, אין לו כל כך פשטן שמעורבב בצמר, אבל הוא נספח לבגד. חיזוק כפתורים, אפליקציות, שימושים מגוונים בייצור הבגדים. כן, ברגע שעברו מסיבים סינתטיים, אני קצת מדלג לדברים טבעיים. עכשיו פשטן הוא חזק, קל, סופג לחוט, נהיה יותר ויותר פופולרי. בדרך כלל כתוב 50% כזה, משהו כזה. כן, אומר כאן, אני גם לא יודע מאיזה שנה זה נכתב מאמר הזה, זה היה לי באינטרנט. אומר, יש שכיחות גבוהה, 90% שעד נזם צום גדים, שמוצאים בארצות מזרח, אוסטרליה, דרום אפריקה, וזה פחות מה שמייצר בארץ. 80, 50, ישראל יחסית למצב טוב. טוב, רוב הבגדים כמו שמענו. עכשיו נותן פה דוגמה, יש כאן L-I-N-I-N, אומר שבדרך כלל אנחנו מסבירים את זה ליינין, ניילון, אז אומר שלא. טוב, הוא מבין פה שאי אפשר לסמוך גם על התווית, מה שכתוב. אחר כך גם בקשרויות, שאם אנשים קונים מוצר מיובא, וכתוב מכיז, פעם זכר לי, קופסת שימורים, אפרסקים, בתוך קופסת שימורים, מכיל אפרסקים, מים, סוכר. האדם אומר, למשל מה צריך קשרות. יש המון מוצרים כאלה טבעיים, אתה קונה מוצר טבעי, אין לזה קשרות, אתה אומר, מה כבר יכול להיות? לא מדבר על מוצר טבעי אורז, אורז שבא בשקים, באמת לא צריך קשרות, למרות שיש. אז אני פעם שאלתי, היה לי סמחת מילואים, שהוא יבואן מזון מאוד גדול, הוא אמר לי, אל תסמוך על הכיתוב. כי יש דברים שהם מאוד מאוד, אחוזים מאוד מאוד קטנים שלא מציינים אותם, ומה נקרא מוצר טבעי זה הגדרות לא הלכתיות. שנתן לי דוגמה, אמר לי שיש איזה משהו, צמע מאכל. הם מאוד נזהרים באכילה, לא להביא דברים לא טבעיים. אז יש איזה מוצר שכתוב לה, מכיל צמע מאכל טבעי. אמר לי, אתה יודע מה זה צמע מאכל טבעי? קודם דיברנו על חרקים. לוקחים קנימות, קנימות עלה, שיושבות על הצמח, הם נחשבים אחת ההגדרה של העולם, טבעי כזה בטבע, מזה מפיקים צבע מסוים ומכניסים למזון. שזה אסור באכילה, זה בעצם חי. אבל חתם זה טבעי, זה מה צומח. הוא נתן לי את הדוגמה, אדם חילוני לגמרי, בלי שביקשתם ממנו, הוא נדם לי את ה... אותו דבר מה שמתענים פה לגבי הביגוד, שאני לא דבר חוצה רגילה, אני דבר בעיקר ובעיקר מגדי צמר. חליפות, מילים, שכנסיים, שמכיל צמר, כתוב לך מכיל, אתה לא יכול תמיד לסמוך על המכיל. הנה, תראו פה דוגמה אחת מיני רבות. אתם רואים, דילגתי שם שכתוב 100%. מי שעכשיו חנות גדים משכונת גאולה, חרדים, חליפת ערב שבתווית החליפה הרשום, 100% פוליאסטר. פוליאסטר זה לא צמר ולא פשטים. קיצור הלכה, פתאום ראתה מעבדה בדקות שעבנז, זה אמא שלה ימסור. מפתיעה לא יכולה לבוא, 55% צמר, 40% פשטן. זאת אומרת שמישהו פה רימה, מישהו פה שיקר, קשה לסמוך על זה. פוליאסטר זה ערבוב אז? לא, פוליאסטר זה סינתטי. זה כמו החולצה שלי, זה פוליאסטר. זה שילוב של... זה אפילו קצת נייר ודברים כאלה. טוב, מביא פה עוד... אחת מחנויות המפורסמות, עוד סיפור מעניין. חנות פשוט הלכה במשרד החליפות לבדיקה. כמו למדל של החליפות, שתפרה. כן תפרו ממועדיהם. החליפות עצמן נקיות משענז, אבל הכיסים של החליפות שהגיעו מיצרן חיצוני, הם מחוברים מחוטי פשטן. כן? הם קונים איזשהו קניין כיסים, נדמה שהכיסים תפורים בפשטן.
ולכן ההמלצה היום, או פשוט, כמו שאמרתי, יש מפעלים. אני פשוט, כשאני קונה חליפה, יש לנו מפעל בגיר בקרית גת לידינו. כל המוצרים שם, כתוב נקי מחשש שעטנז. מגיעים חרדים מבני ברק, אותו סחור בין הזמנים. אם זה חמישה חרדים, לך מתחלק בהוצאות. פשטים, ככה פושטים על החלמות שם וקונים. אז כשקונים מייל חליפה, הוא באמת לקנות מיצרן שיש לו אישור שעטנז. כמו שאמרתי, זה מחזק את כל המערכת. או לפעמים צריך לבדוק, אין מה לעשות. יש מעבדות לבדיקת שעטנז, זה לא כזה יקר. אני אומר שוב, לא מכנסיים לגרביים והחוצות הרגילות, אבל בגדים ככה יותר איכותיים, מכנסיים מיוחדות, חליפות, חתונה וכו'. לא שווה לדעת שאתה מתחתן, בא בברית הנישואים ולבש חליפה, בריך על השיחיין, עושה דבר, יש שעבר שם איסור תורה של שעטנז. טוב, פה מביא למטה שאין דבר מעכב את התפילה, כמו בגד שעטנז, ואפילו שוגל. אין לנו מושג איזה נזק זה עושה, כי אנחנו באמת לא מבינים בזה. בסדר, שמתי עליי צמר הפשטים. לא יודע, הקדוש ברוך הוא עשה זה, כנראה שהוא מבין שזה משהו... בעולמות הרוחניים זה עושה לו טוב, ואדם מנסה להתפלל, ולא מצליח. התברר שיש איזה בגד שעטנז, שהוא בכלל היה מודע לזה. מעבר לרצון של התורה. אז, כמו שאמרתי, חשוב להיות מודע לזה, שעטנז זה לא איסור שהוא... רחוק מאיתנו זה מסתובב בתוכנו, ובאמת לוודא את העניין הזה, זה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב. הרב, אין איסור ללבוש שתי בגדים צמודים אחד לשני. כן, כן, זה רק באותו בגד. תפירה. בדיוק למדנו מסכת שבת על תופר שתי תפירות, אז הגמרא אומרת בהבמות שחיבור של, פה מדבר על כפתורים וכיסים, ברגע שיש שתי דחיפות זה נקרא חיבור, וזה אסור בשעטנז. אם זה כמו ציצית, אז היום אסור כלים מציצית. אתה לוקח בגד פשטן ושם לו חוטי צמר, אתה קושר שתי קשרים, ורשם חיבור. והם לא עושים את זה כידוע. אין לנו ציצית כלים. זה גם לא מצוי, כי... רוב הפשטן היום זה לא בגד פשטן. זה חוטים, כמו שאמר. לתפור, כפתורים, אפליקציות, כיסים, דברים כאלה. אבל זה קיים, בפירוש ש... לפעמים משמשים את זה בתור חומר מילוי. יש כאן מכנסיים שיש להם... אזור מוקשה, חליפות שיש להם פה אזור מוקשה, לפעמים דוחפים שם פשטן בתור חומר מילוי. אם זה מחובר, זה יכול להגיע למצב ששעטנז. קיצור, זה קיים. הדברים האלה מסתובבים בתוכנו, זה לא איסור שאנחנו... הרב, החברות בדרך כלל שהן גדולות, מוכרות, זה בדרך כלל יש להם את האישורים של הפשטן? אני לא יודע, אני קונה שם בגיר, פולגת וקרית גת, ושתיהם יש. אפשר לראות את זה. בגיר מוכר זה, כאילו, החברה. אז בהם יש אישורים. בהם לחנות מכנסיים, אתם קונים מכנסיים שיש להם קצת צמר. מסתכלים על ה... אם אין אישור שעטנז, אז מחפשים משהו אחר. לא יודע כמה מכנסיים יש לכם, כן, אבל... חתונה בעזרת השם. כן, אבל נגיד, להסתכל על התמיד לא יעזור בכלל, כמו שכתוב פה. לא, לא, התכוונתי אישור. לא, אתה צודק. לא מה זה מכין. לא, אי אפשר לסמוך על זה. מייצרים את זה כל מיני מקומות נדחים בעולם, זה לא מקומות מסודרים, סין, מצרים, טורקיה, אתה לא יכול לסמוך על אף אחד שם. זה כמו היום, צערנו, מה שנקרא איבון נוכרי, איפה זה גדל? בכל מיני מקומות, במקרה הטוב בג'נין, מבחינת הכשרות, במקרה לא טוב בעבר הירדן, אז הבד"צים מאוד מאוד מנסים, יש להם אמצעים טכנולוגיים היום להשגיח, אתה לא יכול לסמוך, כשמשהו בא מ... מקומות שהם רחוקים, העין והלב, קשה מאוד לסמוך. הם פיתחו, סיפר לי איזה שהם, נותן להם את השירותי מחשוב, הם פיתחו מצלמות על אפודים. יש איזה ערבים באזור ג'נין, מגדל מאוד גדול של ירקות, מה שנקרא שמיטה. אנחנו גם אוכלים שמיטה, יותר מחירה, לא משנה. מה שנקרא איבון נוכרי, אז סידרו לאפודים מצלמות, ושם מישהו ביד בנימין, יש שם מרכז בקרה של בד"ץ הרב אפרתי, אמר לו, אחמד, לך ימינה. תרים את הארגז, תספור כמה קילו יש שם, כמה עגבניות יש שם. תסגור את הארגז, תלך למשאית שמעמיסה, אני רוצה לראות איזה עולה נכנס לתוך המשאית. ממש, הם אמרו שהם אפילו מזלטים ככה. משהו מטורף, כי ערבים, אין להם שום בעיה לעבוד עלינו, זה מבחינתם זה אתגר. אז הם מנסים, ברוך שהם מצליחים ברוב המקרים, אבל אותו דבר עם הבגדים. רוב יצרני הבגדים היום זה מקומות... שכוחי אל, והסטנדרט יש שם ולסמוך עליהם זה... אז כל בגד שבת שקונה, כל... צמר, אם יש בו צמר. שיהיה כתוב, ללא חשש שעטנז.
דבר שקיים. רואים שהסוודרים וזה, אתה רואה כל מיני סריגים כאלה, זה רק צמר. אין סיבה שיהיה פשטן, אתה מסתכל, מסתכל על החודים של הכפתורים, כיסים, בסדר. אתה יכול לראות משהו... צבע שונה. כן, אבל אם משהו מיל כזה מיוחד וכל מיני כאלה, מי שאין לך מהמזרח, לא יודע מה, סיכוי גדול מאוד שיש שם צמר ופשטן. טוב.